עכשיו אתם משפיעים לצחוק, בן אדם חייל שלנו, מילה, מבוגר לא יודע בן כמה, עושה מה שאנחנו אומרות לו, עכשיו אתם משפיעים. בוא! come on baby! יואו, תראו אותי באמא שלי. הנה, אתם רואים אותו? רגע נעשה זום שאין לי. בוא! מה אכפת לי? בוא! לך! ביי! בוא! מי שעוברת לידינו. לך! ביי! בוא! לך! ביי! בוא! יום מילה. לך! ביי! וזה ביי! תעשה לי נשיקה! עוד אחת! רגע, בוא תראה לי את הנשיקה. עצור! נשיקה, עוד אחת. תעשה ככה. עוד אחת. תרקוד. תסתובב. תחטט באף. תחטט באוזן. תעשה גונו. תרים את הרגל. תגיד, תרצוני אותי, אני המאמנת. שוב על המאמנת. תעשה גונו. עכשיו תקפוץ. ג'אמפ. עכשיו תשב על הספסל. ותן נשיקה. ככה. עכשיו תשכב. תשב. תעמוד. תגיד אני חייל. כל הכבוד, תמחא כפיים. תעשה קידה. ככה, קידה. עכשיו ביי.